שלום, אני דוד, ואני אילון. וזה וזה הסרטון השני שלנו. בערוץ שלנו, אקסטרה מיינקראפט. וואו! אוקיי, אז אנחנו עכשיו עושים שרת של survival, הישרדות, קודם כל אנחנו צ'יטרים רצח, אז בשרת הזה אחד בלי צ'יטרים, ובסרטון הקודם כל שנייה עצרתי את אילון ואמרתי לו כן, לא משנה, אז הוכיח אותי להגיד לו סליחה, סליחה. כן, יופי. עכשיו נכנסים לשרת. אתה רוצה, אתה אגואיסט. מה קשור? אוקיי, טוב, איפה אתה? אוקיי, איפה אתה? מה הנקודה הציון שלך? הנה, אתה פה מתחתיי. איפה? הנה, אני פה עכשיו לידך. תסתכל מאחוריך. מה אתה מרביץ לי? לא, אני לא. מה? הרבצת לי. הנה, אני פה לידך. לא, אתה פה על עץ. אוי, שנו, יש לך בעיות בשרת. הנה אתה. כן. הנה, אתה פה על עץ, נכון? זה על עץ. כן. הנה, עכשיו הרבצת לי. יופי, הנה זה אתה. אז בוא נלך לשדה, בטח יש שם סוסים. מה סוסים אבל? מה סוסים? מה אנחנו צריכים? ראיתי כפר, בוא אחריי. יש כפר, אני מת על כפר. איך יש כפר בשדה כזה? יש לי ראייה רחוקה. לא, אבל איך יש כפר בשדה כזה? לא יודע. יש בדרך כלל בשדה... נכון, זה שדה ירוק. רגע, אתה יכול לקחת עץ? לקחת עץ מהגנוב, יש פה גם פחם וזה. שנייה, לא, בוא נראה את הכפר קודם. איפה הכפר? מה טמטום אבל קודם לעשות כפר? כי יכול להיות שבתיבה של הכפר יש כל מיני כלים. לא, אף פעם לא פחם. לא נורא. תגיד כמה פחם יש פה. בסדר, נו, עוד מעט. ויש פה תאום. אני אוהב כפרים. רגע, קח כבשים. את זה חייבים לקחת. אני אקח לך כבשים, אתה תיקח את החזירים. כן, אני הולך לכפר. לא, די, נו. טוב, אז אני לוקחת לעצמי כבשים. למה? כי אתה לא אמרת. מה, אני הורג פה חזירים, מה אתה רוצה? זה היה בצחוק. טוב, יש לי טונה של לאגים בגלל התוכנה הזאת, אז אני הולך לכפר. לא, די. טוב, אני הולך לקחת עצים מהג'ונגל. טוב, אני אעשה פה... אבל אל תלך לכפר בלעדיי, אוקיי? בסדר, אני אעשה פה... מה זה השרת החרא הזה? מה, לא, זה שרת עובד טוב. כן, כי אני עם התוכנת של הצילום. זה לא שמעתי. שנייה, איפה זה? הנה. אתה רצית להיות בצילום. בסדר, לא, עשיתי ראייה כזה שקצרת. איפה הג'ונגל? אוף, אני לא רואה עכשיו את הג'ונגל. עומד להיגמר לי האוכל. הנה, הג'ונגל. יש לי את כבשה אחת להרוג וזהו. תלמו אותי. איך אני אוהב לראות כבשים מתות? כן, נכון, זה הכי מגניב אז סוסים מתים. יש להם כל קושי צרחה כזאת. לא, זה לא כמו אח שלך. מה אח שלי קשור? אח שלך לא הראה את הסרטון, נכון? מה? אח שלך לא הראה את הסרטון, נכון? אה? כי זה נשמע כמוהו. מה נשמע כמו הסוס? כן. בסדר, הוא לא חושב שזה הוא. נראה לי. היי אח של דוד. אני אוסיף פה עצים בזמן שאילון הורג כבשים. לא, כבר עכשיו אני אוריד פרות. יופי. טוב, אני יוצר לשנינו חרבות. מה ליצור? חרבות ומקושים. לא, מקושים לא. כאילו כן מקושים, ואז מקוש אחד ואז שני מקושים מאבן. אוקיי. אז... אין לי מספיק את השנייה, אז אני ארוס עוד עץ. וידעתם שבגרסה החדשה, אם אתה מחזיק חרב, אז אי אפשר להרוס בלוקים? דווקא אפשר עכשיו. כן, אמרת לי את זה כבר. אז בהישרדות אפשר, אז ביצירתי אי אפשר. אוף, זה בזבז... טוב, אז אני אתן לך את החרב השבורה. מה, למה? סתם. לא, בכל מקרה אנחנו הולכים חרבות באבן, אז זה לא משנה. לא, מה זה? זה לא עובד השיפט. יפי. לא, כבר רצחת שלי אבן, אני צריך תנור. בסדר, שנייה, אוקיי. מה אבן? מה קשור אבן? לא, אני אעשה לעצמי מקוש ואז אני אוכל לאסוף אבן. אני כבר עשיתי שולחן עבודה. כן, גם אני. איך יש לך עץ? מצאתי פה עץ. אני אאסף רק קצת אבן שיספיק למקוש מאבן. ולכמה דברים מאבן. ותנור, תנור זה חשוב.
זה מביא הרבה אוכל תנור. בגרסה החדשה אתם יודעים שבשר לא מבושל? זה מביא רק חצי? מה? לא, תלוי איזה בשר. תלוי איזה לא, בשר. לא, כל הבשר. לא נכון, של פרה אני מביא עכשיו 2. אכלתי מבשר חזיר וסטייק זה מביא אותו דבר. בסדר, אבל זה מביא, לא, זה לא מביא חצי, אז אין סיכוי. אני אחרי אכלתי את זה. וכמה לבבות היו לך? יש לי לבבות מלאות, אבל האוכל שלי... נו, אז היה לך פחות חצי, כאילו רק חצי לב לא מלא, נכון? מה לא, כל הלבבות שלי מלאות, זה האוכל ריק. מה, אז איך אתה אוכל עם כל הלבבות שלך מלאות? מה הבעיה? אי אפשר לאכול עם כל הלבבות מלאות. לא הלבבות, הלבבות של האוכל. הן לא מלאות, יש לי כולה אחד. נו, אז הם לא מביאים חצי, זה פשוט כי נשאר לך רק עוד חצי לב עד שיהיה לך שלם. וואו, אז יש לי עוד אחד, אכלתי וזה עכשיו היה לי 1.5. טוב, אוקיי, אני מכין דברים מאבן. מקושים. חרבות. וגרזנים. ותביא לנו קרשים למיטה. כן, אני אאסוף עוד קרשים תכף. זהו, צריך עוד משהו? חרבות, גרזנים ומקושים, זה בסדר? זה מספיק? גרזנים כן, סבבה. אוקיי, אז אני הורס קצת עצים. אני עכשיו מחמם כי זה תנור. איך יש לך תנור פתאום? מה, אספתי, כי לא יכולתי לחכות לך. עכשיו אני אעשה פה פחם, יש פה מלא פחם לידי. ואיפה פתאום יש לך גם מקוש וזה? הרגע הכנתי מקוש עץ גם הורס פחם. האם ידעתם את זה? כן. גם זה. אתם רואים מה עושה את זה? נו, די, זה בצחוק, תדעי את זה. טוב, יש לי... אתה זוכר את המורה המשוגעת הזאת שדפקה על הטוש כל הזמן? כן, אחר כך ראיתי אותה ברחוב. כן, לא נראה שלקהל שלנו אכפת. כן. אז מה כן אכפת לכם? שתפו אותנו בסרטונים. בתגובות. בסרטון הקודם יש לנו 22 צפיות. בסדר, עשינו... בסרטון הקודם עשינו היום אז גם. תצפו בו גם. כן, כי זה הסבר על כל הגרסה החדשה. כן, זה הסרטון הראשון שלנו. וזה פרסומת סמויה לערוץ שלנו. מה? טוב. אני יורד פה גם חזרים בדרך. בסדר, יש לי פה תנור, עכשיו אני שורף. איפה אתה לזלזל? ידעתם שאפשר לשרוף גם עם עץ? כן, נראה לי שיהיה את זה. כן, גם שבסרטון הקודם שצעקת עליי שיש פחם. מה? אתה איזה? כבר צועק עליי בזמן האחרון, שמת לב? בסדר, נו, זה יוצא. או כמו שהמורה לדרמה אומרת, זה משהו ביחסים שלכם. לא, זה לא המורה לדרמה, זה המורה לספרות. בסדר, אבל היא גם מורה לדרמה. לא נורא. של פרצויות זהב מטורפות. כן, לא נראה שהקהל שלנו אכפת. אוקיי, תכף יש לילה, יש לך מספיק צמר? כן, יש לי יופי, איפה אתה? מה אתה חושב כן אכפת להם? מה, מדובני גומי? אל תאכלו דובני גומי. למה לא? עושים מלא צבע מאכל. כן, למי אתם יכולים אכפת? למות. אתה יודע שטופי עשוי מביצי דגים? אין לך חשות כזאתי. מה? לא, זה באמת. לא מביצי דגים, ממשהו דגים. משמן דגים. אוקיי, הנה אני באה, אני רואה אותך. תכין 2 מיטות מהר. זה מה שאני עושה. מכירים את זה שצועק עליכם כל היום? אתה יודע, אתה ילד מאוד עצבני. אתה צריך אני ללכת... עצבני. אתה צריך ללכת... אבל בסרטון הקודם השתקת אותי כל הזמן. אתה צריך ללכת לפסיכולוגית. כן, נטלי מכירה פסיכולוג מצוין, יפי. כן. עכשיו זה פרסומת צפויה לערוץ של נטלי. עם ה... היי, אני נטלי. טוב, לא משנה, לא נראה שמישהו אכפת. איפה אתה? נו, איפה אתה? עשיתי פה מיטות, מה? יופי, איפה אתה? אבל באיזה אקלים? בשדה. המחלה שאמרת שאתה רואה אותי. לא, ראיתי כבשה.
נו, אני איפה שהיה את הפחם ההוא. כן. זה ליד הג'ונגל? שיט. שיט, אני הולך לשם די, אני בשדה ובשדה יש מלא מפלסות תמיד. אז מה אני אעשה? לא יודע. טוב, אז נעשה את הרמאות שאנחנו עושים תמיד. לא, זה שם את עצמי בתוך האדמה כי אנחנו נפתח משם. לא, די. לא, די, זה באמת ישר. טוב, אוקיי, אז אנחנו ניכנס לתוך האדמה כי אנחנו לא מוצאים אחד את השני. אז אנחנו עכשיו נעצור ונגיד לכם שיהיה בוקר. כן, נחזור לכם בבוקר, אז ביי. היי, חזרנו ויש עכשיו בוקר. וואו, שנהיה בוקר, לקח מלא זמן. מה זה? למה? לפני רגע הבוקר. איזה באג מוזר. טוב, אז אנחנו נחזור אליכם שיהיה באמת בוקר. לא, למה אמרת שיש בכלל? אוקיי, הייתה לנו בעיה מוזרה בשרת. עד שנהיה בוקר, וואו. עד שנהיה בוקר, חיכינו 2 שניות, לא משנה, אוקיי. שיט, יש פה עוד ספאונרים. מפלצות. יש מפלצות. כן, מה אתה רוצה? היינו בתוך בור כל הלילה. טוב. אני יותר לא הולך להיות בבור כל הלילה. כן, עכשיו אני מוציא אותך ואני אקח את המיטה שלי. ואני אתן לך את כל הכלים שהכנתי לך. שולחים לי כלים. אוקיי, יש כאן קריפר, ואני לא יודע איך להרוג קריפרים, אז הוא כנראה יתפוצץ, ואז זה לא נורא, כי אז יהיה לי הרבה אדמה. הוא התפוצץ, מתתי, שיט. טוב, לא נורא, אני הייתי קרוב לג'ונגל. וואי, כמה לגים. אתה יודע, אנחנו צריכים לדבר על משהו שיעניין. אבל זה ערוץ הראשון. אני רואה אותך. אתה יכול לקחת לי את הדברים אם אתה מוצא אותם? לא, אני לא יודע איפה מתת. איפה שהדברים שלי? אני לא יודע איפה מתת, אבל. איפה שהדברים שלי? איפה הדברים שלך לזה? זה אתה צריך לנחש. אתה רוצה בוא? אני מאחוריך. כן, אבל איפה הדברים שלי? לא יודע! כאילו, אני שואל את עצמי. הנה, יש פה עכביש וואו, כן. אבל איפה הדברים שלי? נראה לי שהמשפצות עושות ספאון ליד הדברים שלי, אז בטח שם. שיט. לברוח. עדיף לא פאפה. טוב, אני צריכה, עכשיו הם שמו לב אליי, למרות שמסתבר... לא, זה היה המקור אבל שראיתי את הג'ונגל, כי יש לי... לא, שיט, אבל היה לי ראייה של נורמל. אוף. אני הולך לבדוק מה יש בכפר. אני אהבתי את הדברים. לא, חכי, אז אמרנו שאנחנו הולכים לכפר ביחד. הנה הדברים שלי. איפה הכפר? רגע, את לא באמת היה שם כפר, נכון? לא, אני ראיתי כפר. הנה הוא. אוקיי, אז אני באה, חכה לי. חכה לך, אתה יודע איפה אני. אמרנו אבל שאנחנו הולכים לכפר ביחד. אתה אמרת את זה. לא נורא. אתה רצית לברוח לי כי לא יכולת לא היה לך כוח להרוג חזירים. מה? לא, אבל אני הרגתי אותם בסוף, זה היה רק בצחוק. ולא הבאת... וואי, זה כבר נורא קטן. טוב, תבדוק בתיבות אם יש משהו. לא הבאת לי את ה... כן, כי מתתי. אבל מצאתי את הדברים שלי, ואני אחפש אותך עכשיו. אוקיי, בואי כלום, לוקח את הלפידים. אני אוהב כפרים, אגב, בשביל הקהל שלנו. אתה לא. אתה בקושי הולך לכפרים. בסדר, כי אני אף פעם לא מוצא. קצת הדברים שאנחנו מספרים לכם הם שקר. אל תאמינו לרכילות. כן, כמו הקטע שאמרנו, וואי, כמה זמן חיכינו לזריחה שבעצם העברתי ליום, כי לא היה לי כוח. כן. למה אמרת את זה? לא יודע. בוא נראה. גם בגרסה החדשה שכחנו להגיד, הכפרים יכולים פה לדבר. וואי, תקשיב, אוקיי, אנחנו כבר 15 שעה בסרטון, ועוד לא עשינו כלום. אז צריך להתחיל לעשות דברים. אוקיי, אז בוא נקים בית. יאללה, בוא נתחיל להקים בית. טוב, אני אלך לג'ונגל להרוס עצים. אז אנחנו נחזור אליכם כשיהיה לנו הרבה עצים ושיהיה לנו כלים לבית. אז כי זה די משעמם. או שאנחנו נזרז את זה. לא, אבל לא יודע לזרז את זה, אז בקיצור. לא, אפשר את זה ביי. תכף חוזרים, ביי. חזרנו ואספנו את. כן, אוקיי, זה הכפר בעיקרון, אני מצאתי אותו אחר כך. וגיליתי שזה כפר של נפחים. לא, אין כזה דבר.
יש כזה, היה בו לבה ותנורים וגם תמיד יש תנורים, טוב, לא משנה, אני לא אריב איתך. ידעתם שבגרסה החדשה הכפרים עושים קולות? הנה קולות. אני אמרתי את זה מקודם. מתי אמרת את זה? מאיפה זה צץ לך? טוב, יאללה, אז אספנו עץ, ובוא נעשה את הבית שלנו ליד הכפר. לא, מה אתם אומרים כבר? יש שם עוד שדה, ליד. לא, בוא בביצה, בוא בביצה. למה בביצה? כי זה טוב, איפה אתה? פה. נו, אבל השדה שם ממשיך. טוב, אוקיי. אספנו עץ, אגב, עוד מעט נהפוך אותו לקרשים. איפה אתה? פה. מה זה פה? איפה? אחוריך. אוקיי. יאללה, בוא. היי, לא הבאת את החובצים שלי. תראה, אני אעביר לך תכף. אבל... יש שם הר, רוצה לבנות את זה בתוך הר? זה מגניב. לא, די, זה לא יפה. מה, זה מגניב? אמרת שאספתי את כל העץ הזה. טוב, אז בוא נלך לשדה השני. איפה הוא? ראיתי שם חזירים. איפה אתה עכשיו? אני כל הזמן מאבד אותך בשעת הזה. אוי, רגע, לילה. לילה, אוקיי. רגע, איפה המיטה שלי? איפה אתה? אני כבר נתת לך... אוי. אתה לא רציני. לך לכפר. הנה אתה. מאחוריך. אוקיי, הנה, תן לי את המיטה. אני פשוט אקים פה שני מיטות. אל תדאג, אני אקים אותם אחד ליד השני. אני ישן במיטה הזאתי. אני ישן בזאתי. אני ישן מצד ימין. סכסוכים. באמת שאני ישן בצד ימין, אבל לא משנה. נכון, אני ישן בצד שמאל. אני ככה אותה. טוב, אז בוא אחריי והכל יהיה בסדר. נראה לי שאספתי מספיק עץ, אבל לא בטוח. מה קסום נאסוף? אתה בא אחריי? כן. תראה, המאחורה, הבטמני שלי. היום נקפוץ על הנופר. אוקיי, יש לי שאלה. שאלה מה אני ודוד התווכחנו על זה קצת. אחו, זה הדבר הזה או שאחו זה משהו אחר? אין כזה דבר אחו במיינקראפט. אז מה זה? וזה היה אתמול. זה שדה, והשני זה שדה. לא, הדבר השני זה שדה, הדבר הכאב זה שדה. לא, זה שדה, והשני זה גם שדה, אבל שדה מגעיל כזה. מה? טוב, יאללה, פה יש גם הרבה חיות, אז סבבה. תביא לי את הזה שלי, כן. מקוש. חרב. ואקס. ואם אני מגלה שזה לא חדש, למה החרב קצת הרוסה? אתה רוצה את החרב השנייה, היא חצי הרוצה. טוב, לא. למה השתמשת לי בחרב? מה, לא, כי לקחתי את הקודם. טוב. חוצפן! אוקיי, בוא נתחיל לבנות. טוב, יש לי... אני לא יודע אם זה יספיק, אבל זה סבבה. טוב, בוא לי את הבית פשוט מעץ אשוח. באמת, זה מה שצריך להשיג. שקורא לזה עץ אשוח. ספיקר ווד פנקלי, זה לא משנה. טוב, אז אני הולך לאסוף חול. יאללה, אז אני מתחיל בינתיים לבנות את הבית. לא, נעשה אותו גדול או לא? רגע, איפה אני אמור להשיג חול? בחוף, תמצא איפה יש ים. או נחל או משהו כזה. יש פה נחל, אבל זה 3 משבצות חול. בסדר, נו. אבל תיקח, זה יספיק לך לענות. טוב, כן. אנחנו עושים את הבית שלנו כאילו, לא. אם אני אצליח ביוטיוב להריץ את זה, להילוך מהיר את הבנייה של הבית, אז נעשה את זה, ואם לא, אז... לא, רגע, תקשיב, אני חשבתי שעל הדרגה השנייה נעשה כזה שמשות, ככה שיהיה לנו הסדר היה טוב. אוקיי, אז בסדר. אז אני כבר אהרוס את זה, אתה ממשיך לבנות. אוקיי. הסדר עמדה. אז זה כל הזמן בונה לי 2 בטעות. ואם זה באמת נעשה את הדבר המהיר, אז גם נשים מוזיקה כזאת שמדליקה. כן. ולא ישמעו את הדיבורים שלנו. אם אתם שואלים אותנו עכשיו, אז כנראה שלא הצלחנו לשים את זה. כן. מי ששומע אותנו, שימחא כף. שאנחנו לא יודעים. אני התחלתי להגיד את זה. שאנחנו מה? יפים. יפים. היי אמא, היי אבא. אני ביוטיוב. אני בטלוויזיה. אני עושה את הרצפה מאבן. אבן, אז תאסוף אבן.
זה נראה לך מספיק בתור גודל, מה שעשיתי? כן, אבל זה גם הולך להיות בניין של 2 קומות, כן? כן, ברור. ושל מרתף. כן. אין לנו אוהב לעשות מרתפים משום מה. מי ששונא לעשות מרתפים. גם אני. אבל אתה תמיד עושה. ולא מחקת. אני יודע שבעיר במרתף אני עשיתי... כן, יש לנו גם שרת של עיר. אני עשיתי שם בריכה. כן, אני יודע, אתה אמרת גם לי לעשות את זה במרתף שלי. כן, אבל חשבתי על זה ואמרתי, היי, זה רעיון מצוין. אני אעשה את זה בעצמי. כן. וואו, אלון, אתה כזה גאון. אני צריך ללכת לתוכנית ריאליטי. תקראו לה החיים של אילון קופרמן. טוב, אני מתחיל להשטיח פה. כאילו, לא צריך, האמת שלא צריך להשטיח, אז זה בסדר. כי אין מה להשטיח. עכשיו אתה עוזר לי להשיג... אבן? אוקיי. כן. אז נעשה את זה במרתף. כן, אז נעשה חכו רגע. למה חכו איתה? חזרנו. אנחנו ממשיכים... אני אילון. כן, אנחנו כבר יודעים. אנחנו ממשיכים לחפור פה בזה ולשבר המקוש. אז תחיל חדש. כל כך צעיר. בכלל לא כזה חדר. כן, זה לא באמת חדר, סתם. מכרה כזה כאילו. זה יהיה המכרה הסודי שלא היה לנו אף פעם. כן. אני חופר פה קצת. עד שישבר להם הכוש. אתם יודעים, יש לנו מאוד משוגעות בבית ספר. לא אכפת לאף אחד. באמת, למה לא? איך אתה יודע? נראה לי שמצאתי פה משהו. יש לך פחם קצת? כן. אז תביא רגע, תביא קצת, תשים פה לפיד. יש לי גם לפיד, הנה. אז תשים פה. אין פה כלום. אוקיי, חשבתי שיהיה. אתם מכירים את זה שאתם הולכים ברחוב, ואז אומרים משהו, ואז כאילו מישהו שאתם מכירים, או שאתם לא מכירים אומר לכם, היי, אני מכיר אותך, או משהו כזה, ואז מרגישים שאתם עם חבר שלכם, הולכים לסנדר או משהו? כן. לא נראה שהרבה גרים בתל אביב, ואז הם יודעים מה הסנטר. מה זה הסנטר? כן, זה משהו טוב בתל אביב, מה זה הסנטר? מה? זה קניון די גדול. אוקיי. אז הולכים לקניון או משהו, או מטיילים והולכים לאכול פיצה. כן, כן. כן, ואז הוא אומר לכם את זה, ואז מה קורה? ואז הם מרגישים מה זה שמחים עם עצמכם, שכזה מישהו אמר לכם שלום. לא. לא, שכזה מישהו שאתם אפילו לא מכירים, אמר לכם, היי, אני מכיר אותך, אתה מהצופים שלי, אתה מהתנועת נוער שלי, אתה מהחוג לקלרינט שלי. אתה מהחוג ספרות בירושלים שלי. סתם. ליאור, אנחנו אוהבים אותך. כן, ליאור. אנחנו ניתן לך אפילו קרדיט בדיסקריפשן. כי אתה לימדת אותנו את כל מה שאנחנו יודעים. כן. יש פה מכרה ענק, כאילו מנהרה ענקית כזאת. לא, האמת שהיא לא ענקית, יש פה רק קצת לבה וקצת יהלומים אתה יודע. טוב. איך אני רוצה לדחוף אותך פנימה? איך תמות? לא, אין פה שום דבר מיוחד אבל. יש פה פחם מעליך, אתה יודע, עכשיו אני חופר אותו. כן, ראיתי, פשוט המשכתי לחפור כי היה פה פחם פה, ואז ראיתי את הלבה. ואז הלכתי אליה. נראה שיש לנו מספיק פחם. אתה יודע שאני יוצא למחנה קיץ עוד שבוע בצופים? זה כזה כיף. יש שם יום ספורט. כן, אתה יודע, רוב העולם בצופים. כאילו לא רוב העולם, רוב הארץ. נכון, אתה לא בצופים, אתה גמוד. גמוד. אני הייתי בשלושה שבטים בצופים, ופרשתי מכולם. בסדר, זה לא דבר טוב. אז זה ממש משעמם. זה ממש דבר משעמם. רגע, השאלה הבאה אתה מדריך בכלל? כי קהילה זה שבט גרוע. גם הייתי בדיזינגוף. מתי? לפני שאתה היית בקהילה. לא, כי היית עם מדריכה גרועה. אתה יודע שאני אחד המוכרים בדיזינגוף? כן, אמרת לי שכולם מכירים אותך שם. זה כל מה שמשל בדיזינגוף. אז זה אילון שכולם מכירים. לא כולם. רק כולם, אל תצטנע אילון. אתה מאוד... אוי, יש לילה נראה לי. כן, יש לילה. אנחנו בתוך בור, אתה יודע. בסדר מאוד, נשען. לא, אז פשוט תחסום את היציאה כשלא יפלו להם. כן, ואז לא נראה כלום, יאללה, לישון. למה? יש לי לפידים, יש לי מלא לפידים. טוב. ליב בית.
מה זה? תשים לפידים. מה שאני אעשה? מה אתה רוצה? אני לא רואה כלום במסך שלי. תראי את האנשים המשוגעים האלה. שמשתגעים. כשיורד החשיכה. כן. זה פרק די אתה משעמם. צודק. טוב, נראה לי כמה זמן זה כבר? טוב, אנחנו עוצרים כאן ונחזור בפרק הבא. אז כן. אתם לא חייבים לצפות בנו. אז לכו תראו פידס ופר בו משהו. כן, ביי. יופי.